אז היי חבר'ה, אנחנו בדרך לנתב"ג. שלום. יאללה, תהיו נעצרנו. אם אתם רוצים לדעת איפה אני טסה, תישארו לוידאו הזה. ואז תראו. מה זה בלזור? כמה ממורמרת, מאושרת. אז אני פה בטיקטינג בטרמינל 1. החוצה! I think he's having a hard time. Oh no! Done! We don't need no passport control. My sister Matkona. Hello Manong, anong tinda mo dyan? Ay, fishball! Asan yung ano? Pantusok, naubos. Naubos, pantusok. Ano yan? Ah, puto! Puto! Tigas-tigas ng puto, kuya. Fishball, oh. Kunwaring, ba't yung, kuya, ba't yung fishball mo, ma? Malamig. Falafel para watch your step, watch your step. Welcome to Poland. Gonna build a snowman. Wow.
ואז הגענו לכאן למלון והזמנו פיצה ולזניה. אנחנו רעבות, אבל זה משהו 2 בלילה בישראל, שזה 1 בלילה פה, אבל מה לעשות, אני רעבה, לא אכלנו ארוחת ערב, וזה הלזניה נראה ממש טוב. מה הטעם, אחותי? מעולה. הנה גיסי. מסמה. טעים טעים. בוא נפתח את הפיצה. וואו.